שלך קובי, בהצלחה ושיהיה מפגש פורה ומהנה, תודה. תודה רבה, תודה רבה בועז, על התמיכה ועל העזרה. קודם כל, אני רוצה להודות לכל המשתתפים שהצטרפו אלינו, בשעת אחר הצהריים זו בישראל. אני כרגע ממוקם בווינה, אני גר בווינה כבר למעלה משש שנים. אני אציג את עצמי בקצרה, לאחר מכן אני אציג את לשכת טכנולוגיות המידע, ואת האורח שמוזמן לאירוע הזה, שהוא בעצם גם חלק מהפעילות שאנחנו עושים ב-GVI, שיציג את עצמו בהמשך, וגם יציג את המצגת כמובן שתסגור את, את המפגש הזה. אז ברמה האישית, שמי קובי קלדרון, אני בעצם המנכ״ל והמייסד של GVI, Gold Ventures Investment, שבגלגול הקודם שלה הייתה בעצם אינקובטור בישראל, שנקרא באותו שם, Gold Venture Incubator, שפעל ברמת החייל בתל אביב ב-2015, הקמנו את הפעילות. אחרי שירות ארוך בצה"ל, 25 שנות שירות, שחרור מאגף התקשוב, לוחסן אגף המודיעין, גם באגף המודיעין. ב-2004 הקמתי את חברת גול פתרונות הדרכה בעם, שעסקה בתחום של גיוס, הכשרה והשמה של מועמדים, שמעוניינים היו להיכנס לעולם ההייטק, אבל הנסיבות של החיים לא הובילו אותם לעולם ההייטק, ובעצם הכשרנו אותם, ושמנו אותם במקצועות מובילים בתעשיית ההייטק בישראל, מיזם מאוד מרתק, מאוד מעניין, מאתגר, 7 שנים, למעלה מ-3,000 איש נכנסו למעגל העבודה, וב-2015 בעצם הקמנו את האינקובטור הפרטי בישראל ברמת החייל, עם צוות של מנטורים, יועצים ואנשים שבעצם האמינו שהם יכולים לתת ערך מוסף לסטארט-אפים בישראל, כדי לאפשר להם להיכנס לשוק הבינלאומי, ואנחנו נדבר על זה כמובן גם בהרצאה הנוכחית. וב-2016, לקראת 2017, קיבלתי החלטה לעבור לאירופה, בעקבות הצעה של ממשלת פולין, שהציעה לי ולחברה שאני מייצג, לתרום מהידע והניסיון, איך לסייע בעצם גם לסטארט-אפים ישראלים להיכנס לשוק בפולין, וגם לפתח את תחום החדשנות, בעיקר בחלק המזרחי של פולין. היום אנחנו חברת ייעוץ השקעות, שעוזרת לסטארט-אפים להיכנס לשוק הבינלאומי, כשההדקווטר של החברה פועל באוסטריה בווינה, עדיין עם חברה ישראלית בתל אביב, אבל מרכז הכובד של הפעילות הוא בווינה, והרעיון המרכזי של Gold Ventures Investment, זה באמת גם מתחבר לנושא של ההרצאה, זה לתת לסטארט-אפים את הסיוע בגיוס השקעות מענקים ופריצה לשוק הבינלאומי, וכמובן נושא ההרצאה הוא מאוד מרתק ומאוד מעניין, מבחינתי, כשאני מסתכל מרחוק על מה שקורה במדינת ישראל, לאור האירועים של 7 באוקטובר, המציאות של עולם הסטארט-אפים בישראל השתנה, ולדעתי זה בהחלט, זה המקום והזמן שניתן לדבר על זה, ולפתוח קצת את החשיבה של האנשים לגבי מה שקורה בארץ, ומה ניתן לעשות על מנת להתגבר על הסיטואציה הלא פשוטה שאנחנו מתמודדים איתה ביום-יום. לגבי לשכת טכנולוגיות המידע, חשוב לי להציג את הארגון הזה, כי לדעתי לא כל המשתתפים מכירים. לשכת טכנולוגיות המידע זה למעשה היה בעבר לשכת מנתחי מערכות המידע, זה ארגון של למעלה מ-40 שנה פועל בישראל, ארגון ללא מטרות רווח, שמקדם באמצעות מרכזי מצוינות שהוקמו בלשכה, ורטיקלים טכנולוגיים שיכולים מאוד מאוד להעשיר ולתת ידע לקהילת ההייטק בישראל, ולפי הערכתי זה אחד מהארגונים המובילים בישראל שמחברים גם את הקהילה הטכנולוגית ברמה של חברות גדולות, מרכזי ידע, סטארט-אפים, גופי השקעה למקום אחד שבעצם יכול לתת להרבה מאוד לקהילת ההייטק בישראל, בעיקר ידע מקצועי וחיבורים עסקיים, שהתפקיד של לשכת טכנולוגיות המידע זה בעצם להוביל את תעשיית ההייטק בישראל להצלחה, כשאנחנו גם מסיימים בדרך כלל כל שנה את שנת העבודה באירוע שנתי שהלשכה מזמינה אליו אלפי משתתפים מתעשיית ההייטק בארץ. ומובילה במסגרת האירוע הזה הרבה מאוד נושאים שנמצאים באג'נדה של תעשיית ההייטק בארץ. אני מוביל את מרכז היזמות והסטארט-אפים של לשכת טכנולוגיות המידע, שזה בעצם ארגון, מרכז שהוא חוצה ארגון, כי הוא בעצם לא מוביל ורטיקל מסוים כמו סייבר או בעולמות של
דיגיטל הלט או עולמות אחרים בתעשיית הייטק. זה בעצם חוצה את הארגון מתוך מטרה שבעצם מרכז היזמות והסטארט-אפים יסייע לסטארט-אפים לקבל את הידע וניסיון של אנשים שנמצאים במרכז. יש לנו במרכז זה ועדת היגוי שבוחנת סטארט-אפים ועוזרת להם להתחבר לאקוסיסטם ולנטוורק האדיר שיש ללשכת טכנולוגיות המידע בישראל מצד אחד, ומצד שני לתרום הידע המקצועי של GVI, מהמתודולוגיה והדרך פעולה שאנחנו פועלים בה, כארגון עסקי, גם לארגון שהוא ללא מטרות רווח, כשהסטארט-אפים בעצם יכולים ליהנות, כמו שהם נהנים עכשיו, מהוובינר הזה שאנחנו נוכל לקיים, ולקבל ולחלוק איתכם בעצם את הידע ואת ניסיון שאנחנו יכולים לתת לכם, ולנהל כמובן את זה כדיאלוג, ולא כמונולוג. אתם מוזמנים כמובן גם לשאול שאלות דרך הצ'אט בצורה מכובדת. מיכאל, אולי אפילו אתה תוכל תוך כדי הרצאה לרכז את השאלות או לראות את השאלות של האנשים דרך הצ'אט, ואנחנו במגבלות הזמן כמובן נוכל להתייחס. ובסוף ההרצאה כמובן אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. אני אשאיר כאן את הפרטים שלי, גם המצגת שלי, וגם מיכאל ישאיר את הפרטים שלו. מוזמנים ליצור קשר ונוכל בהחלט גם לקיים מפגשים אחד על אחד, כדי שנוכל לתרום לכם ברמה האישית. לגבי המרכז יזמות לסטארט-אפים, אנחנו באמת היינו שמחים שככל שניתן, סטארט-אפים יכירו את הלשכה לטכנולוגיית המידע. אתם יכולים לעשות חיפוש בגוגל ולקבל הרבה מאוד מידע, ואפילו ערוץ יוטיוב שפועל מטעם הלשכה באופן שוטף. ומשתף ברמת הקלטות ואירועים שאנחנו מקיימים ברמה היומיומית, ומצד שני לקבל את הערך המוסף מהוובינרים שאנחנו מקיימים, כדי שתוכלו לממש את הדברים גם בפועל בחיי היומיום. אז זה ככה ברמה של הצגה ראשונית, גם ברמה האישית שלי וגם ברמה של נושא ההרצאה. מבחינת האורח שנמצא אצלנו כאן, מיכאל פיש, איש הייטק, יזם סדרתי שהוביל חברות להצלחה גם ברמה האישית וגם ברמה של ליווי חברות שהוא לקח על עצמו. הוא הצטרף אלינו ל-GVI לאחרונה כמנטור וכשותף אסטרטגי שפועל מישראל. הוא חלק מהנטוורק הגלובלי שלנו, והוא ישתף את הניסיון האישי שלו ברמה פרטית שלו, מה הוא חווה כשהוא בעצם היה צריך לקבל החלטה לכניסה לשוק הבינלאומי, כאיזשהו use case שאתם יכולים ללמוד ממנו, מעבר לנושאים התיאורטיים לכאורה שאני אדבר עליהם, תוכלו לקבל דוגמה מעשית של חברה, של עובדה, או שמיכאל היה למעשה חלק ממנה, שעשתה את הפעילות שלה בחדירה לשוק האירופאי, ומקמה את עצמה באוסטריה, במקום שבו אני פועל כרגע. אז אני הייתי שמח כרגע להתחיל את ההרצאה בפועל, וכפי שאתם רואים בשקף הראשון, כמובן שתהליך של חדירה לשוק הבינלאומי הוא תהליך שבעצם סוגר את הפער של בין טכנולוגיית מידע שאתם, טכנולוגיה או כל פתרון טכנולוגי שאתם מציעים ברמה היזמית, לסיטואציה של השוק שאמור בעצם לקלוט את הטכנולוגיה, לקנות את הטכנולוגיה, לוודא באמת שיש תאימות בין הצורך לבין הפתרון שאתם זיהיתם. וכאן אתם יכולים לראות בשקף הזה את התהליך הגנרי של תהליך של חדירה לשוק הבינלאומי, שזה מזיהוי פרופיל הלקוח, לימוד ה-customer journey של הלקוח. אנחנו עושים שימוש בדרך כלל במודלים שנקרא מודל הקנבס, כדי בעצם לנתח את המיזם בתשע עונות, כדי לוודא באמת שסגרנו את כל הפרופיל שאנחנו יכולים להגדיר מבחינת מי הוא קהל היעד הרלוונטי לסוג המוצר שאנחנו מכוונים, ניתוח המתחרים כמובן, היתרון היחסי של המוצר שלנו ביחס למתחרים, זיהוי לחיקוי, דרך אגב, זה נקודה מאוד חשובה, גם כשאתם נמצאים בתהליך של גיוס, כי אנחנו נמצאים באינטראקציה עם משקיעים בחול, מאוד חשוב שתשימו איזשהו מודל של חברה שיכולה להיות מודל לחיקוי, אפילו מתחרה למוצר שלכם, כדי שנוכל, כדי שאתם תוכלו לוודא שבאמת לטכנולוגיה שלכם יהיה שוק, שכן אם יש מתחרה ויש לו נתח שוק משמעותי, זה מראה שבאמת יש כאן צורך.
החלק של הדומיין אקספרט מסתיים בערוצי ההפצה, distribution channel, שאתם כמובן צריכים כחלק מהתהליך לטרגט, ולא בהכרח את הלקוח קצה שאמור לעשות שימוש במוצר, אלא צריכים למצוא את האסטרטגיה הנכונה של חדירה לשוק באמצעות מפיצים, affiliate partner, אינטגרטורים שיכולים בעצם לקצר את התהליך ולמכור את המוצר שלכם לצד ג' בצורה הרבה יותר מהירה ואמינה. גם מבחינת טראסט יש לזה משמעות. בחלק של ההחלטות שוק לשיפור האפקטיביות של החדירה, כמובן שכל הנושא של האסטרטגיה השיווקית שמבוססת על מסרים שיווקיים, על value proposition, על אופן ניהול מסע ומתן, אופן ביצוע תהליך השיווק והמחירה ברמה קונספטואלית היא מאוד מאוד חשובה, ולפעמים אנחנו נוטים להרבות במילים ולהסביר על המוצר ועל הטכנולוגיה, ופחות נוטים להשתמש או להתבסס על אסטרטגיה של מסרים קצרים שמעבירים את המסר בצורה הכי מהירה לקהל היעד. דבר נוסף שהוא מאוד חשוב, אני נותן לכם גם מנקודת המבט שלי, כשאני פועל כאן בחול, וזו הסיבה דרך אגב שעברתי מישראל לאירופה, וזה הדבר המרכזי שעומד כאן לדיון, בעקבות מה שקרה בשביעי לאוקטובר בישראל. אני חושב שסטארט-אפים צריכים לעשות את המהלך שאני עשיתי באופן אישי. אני פעלתי בישראל, למעשה אני בן 62, אני חייתי בישראל, שירתי בצבא, הקמתי חברות בישראל, הקמתי את החברה של עצמי, אבל בשורה התחתונה בסוף קיבלתי החלטה שעוד לפני שכמובן קרה מה שקרה בשביעי לאוקטובר, שאני כישראלי עם רצון לקדם את הנישה המקצועית שלי, אני צריך להיות במקום שהשוק נמצא בו, ולא בהכרח במקום הטבעי שאני גדלתי בו. והתובנה הזאת הלכה והתחזקה בשנים האחרונות, כשראיתי את הערך המוסף שאנחנו מקבלים, לא רק אני באופן אישי, אלא סטארט-אפים ישראלים שקיבלו החלטה להקים את הפעילות שלהם באירופה, כבסיס לצמיחה של החברה שלהם, בהתייחס לשוק האמריקאי. זאת אומרת, במקום לפנות מלכתחילה לשוק האמריקאי, לעשות מה שנקרא validation market באירופה, באמצעות הקמת סובסידרי באירופה, וזה בדיוק מה שאני עשיתי גם ברמה האישית. הקמתי חברה אוסטרית עם משקיע גרמני, שעוזר לי בעצם לבנות את הטראסט גם מול משקיעים, גם מול לקוחות, גם מול סטארט-אפים שאמורים לקבל את השירות מאיתנו, וזה נראה אחרת לגמרי כשאתם חיים כאן בתוך הסביבה האמיתית שבה אתם אמורים למכור. וזה בעצם הנקודה החשובה ביותר בפלואו, שאנחנו בעצם אמורים לסיים את התהליך של חדירה לשוק, זה למצוא את הנישה הנכונה שבה אתם פועלים, בשוק שבו אתם אמורים לפעול, לסמן את הלקוחות, ופה ההגדרה היא סימון של 50 לקוחות, שיכולים להיות רלוונטיים למוצר שלכם, ממש לעשות אינדקס ברמה של אקסל, ספרדשיט, לשים את השמות של החברות שאתם מטרגטים, להגדיר מי הלקוח הראשון, מתוך החמישים שמולו אתם פועלים, כדי שבעצם תוכלו להוכיח לעצמכם וגם למשקיעים ולפרטנרים שאתם עובדים מולם שיש product market fit, ולעשות טיפול מושלם בסגירת כל המערכת של ההתקשרות, גם ברמה החוזית המסחרית, כדי לוודא שבאמת אתם יכולים לייצר revenue מאותו לקוח, מאותו מודל של לקוח שיכול לשכפל את עצמו ל-49 נוספים, וברגע שיש לכם רפרנס ואתם נתפסים כמובילי שוק בתחום הזה, כל האסטרטגיה של החדירה לשוק הבינלאומי יכולה להיות מושלמת. כמובן שזה לא פשוט, זה דורש שותף מקומי, זה דורש בנייה של מערכת יחסים, אבל ברמה הגנרית של התהליך, השקף הראשון הזה בעצם מסביר את התהליך הגנרי שכולנו למדנו, איך חודרים לשוק הבינלאומי. אבל יש את התכנון ויש את הביצוע, ולצערי הרב המציאות כרגע במדינת ישראל, ואני כמובן כמו כל ישראלי יהודי, ליבי נמצא בישראל, אני פיזית נמצא באירופה כבר הרבה מאוד שנים, אבל האירוע של השביעי לאוקטובר
וזה גם המוטיבציה שלי היה לדבר היום על ההרצאה הזאת יחד עם מיכאל, זה שסטארט-אפים בישראל חייבים, ואני מדבר כל יום לפחות עם שניים, שלושה סטארט-אפים שמגיעים מישראל לשולחננו, חייבים לעשות חישוב מסלול מחדש של האסטרטגיה שלהם. אתם תראו כאן נתונים מאוד מאוד מדהיגים לגבי המצב שישראל נמצאת בו מבחינת ההייטק ומבחינת הסטארט-אפים בפרט. ולכן ההנחות היסוד שיש לקחת בחשבון, זה קודם כל כמו שבצבא, אני הייתי בצבא 25 שנים, לפעמים לפני שאתה יוצא למתקפה, אתה עושה עצירה לפרק זמן של 72 שעות, עם הסדק, עם הסדר כוחות שיש לך, שאתה מנהל אותו, ואתה עושה חישוב מסלול מחדש, האם התוכנית האופרטיבית שאליה אתה מפנה את כל המאמצים של אמל"ח, של כוח אדם, של חשיבה, של תקשורת, של כל האמצעים שעומדים לרשותך, אתה בעצם, האם הזירה שאליה אתה פונה ואמור לממש את המבצע האופרטיבי שאתה אמור לקחת בו חלק, האם המציאות הזאת היא המציאות שבאה לידי ביטוי על המפות 1-50 אלף, או שהזירה השתנתה ואתה צריך לבצע שינוי תוך כדי תכנון, זה נקרא ניהול קרב. לא נוהל קרב, אלא ניהול קרב, תוך כדי ביצוע. ואני חושב שכרגע מה שקורה במדינת ישראל, שמשפחתי חיה במדינת ישראל, אני לא מנותק, אני חי באירופה, אבל משפחתי חיה בישראל. אני חושב שהנחת היסוד הראשונה שסטארט-אפ צריך לעשות, זה סטטוס של החברה מבחינת משאבי הכוח אדם והצוות, ואנחנו נדבר על זה, מה המשמעות של הצוות, שהוא חווה את מה שהוא חווה היום, מנקודת המבט האישית שלו על ההתנהלות של הסטארט-אפ במציאות של ישראל. שתיים זה לחשוב שוב על הטכנולוגיה, על ה-R&D, האם בהכרח החברה הישראלית צריכה לשמר את כל משאבי הכוחות הטכנולוגיים במדינת ישראל, או לעשות איזושהי חשיבה מחדש של ניתוח סיכונים, ואולי ביזור מאמצים, מבחינה טכנולוגית, ואנחנו נדבר על זה כמובן גם בהרצאה, סטטוס של החברה מבחינה פיננסית, נזילות פיננסית, כשמה שעומד על הפרק כרגע זה מגמה מדהיגה, ואתם תראו את זה בשקפים הבאים, של ירידה בהיקף ההשקעות בישראל של כמעט 60% בסטארט-אפים, כתוצאה מהאירוע, וסטארט-אפים הולכים ונסגרים, ואתם תראו את זה גם מבחינת נתונים סטטיסטיים, כי הם לא יכולים לשרוד במציאות הקשה הזאת בגלל בעיות תזרים ויכולת גיוס מוגבלת. החברה צריכה לעשות גם חשיבה מחדש על הביצוע של פיילוטים, POC בישראל, מה שנקרא להוכיח שהמוצר יש לו ולידיות מבחינת השוק, כי לא בהכרח ביצוע פיילוט בישראל או POC בישראל הוא דבר שהוא יכול להתבצע כפי שהיה אמור להתבצע לפני השביעי לאוקטובר, וגם יש יתרונות לבצע את ה-POC פיילוט במקומות אחרים בעולם, שיכולים לתת לחברה הישראלית מיצוב ופוזישנינג הרבה יותר טוב כלפי משקיעים פוטנציאליים. והדבר האחרון, כמובן, ואני חייב לציין שמעט מאוד הסטארט-אפים שאני מדבר איתם, שיודעים להגדיר בצורה מדויקת את אסטרטגיית הצמיחה שלהם בחמש שנים הקרובות. בחלק גדול מהמקרים יודעים מה הם רוצים לעשות בשנה, שנתיים הקרובות, אבל הם לא יודעים לנתח את המציאות הנוכחית שכרגע קיימת במדינת ישראל, ביחס לחמש שנים הקרובות, שהם חמש שנים בהכרח אנחנו יודעים לנתח אותם מבחינת ודאות. מה המציאות שאמורה להיות בזירה במזרח התיכון, ומה ההשפעה של המציאות הזאת עלינו ברמה הפרטית, כשאנחנו מובילים איזשהו מיזם שהוא למעשה כל החיים שלנו סביבו. ואלה הנקודות שרציתי לציין אותן מנקודת המבט שלי. כמובן שאתם מוזמנים להגיב לדברים, להסכים או לא להסכים, ולשאול שאלות בצ'אט. שאלות נשאלות, ובסוף החלק שלך אנחנו נציג אותן ונענה עליהן. מצוין. תודה. העובדה היא שהמציאות, כמו שאמרתי, השתנתה לאחר 7 באוקטובר, מה שמחייב את הסטארט-אפים
לעשות חישוב מחדש, כשהדבר המרכזי שעליו אני רוצה לדבר זה לא על טכנולוגיה, זה לא על שוק, זה לא על אסטרטגיית שיווק, אני מדבר כרגע על הפסיכולוגיה שסטארט-אפים אמורים להתמודד איתה במציאות הרלוונטית שכרגע אנחנו נמצאים בה. והדבר המרכזי שעומד על הפרק, לפחות מנקודת המבט שלי, זה התמודדות עם שינוי. מה זה המשמעות של להתמודד עם השינוי שאנחנו צריכים לבצע בחברה שלנו? הדבר המרכזי זה הבנה עמוקה יותר של מהות החיים. כשאני מדבר על מהות החיים, זה מהות החיים הפרטיים שלנו. מה המציאות שבה אנחנו חיים? האם אנחנו יכולים עדיין לקיים את הסטארט-אפ במצב הטבעי שלו, כפי שהוא היה לפני השביעי לאוקטובר? האם אנחנו נדרשים לבצע שינוי, ואם כן, כיצד אנחנו עושים אותו? ולא רק מה השינוי שאנחנו צריכים לעשות, אלא עם מי אנחנו עושים את השינוי שאנחנו צריכים לבצע. האם בהכרח הצוות הקיים שיש לנו בחברה, האנשים מבינים שאנחנו אולי צריכים לעשות שינוי וחישוב מסלול מחדש של המציאות של מה שאנחנו מתמודדים ביום-יום? גם ככה לסטארט-אפים מאוד קשה, לפני מה שקרה בשביעי לאוקטובר, אבל עכשיו אנחנו חייבים לבצע שינוי, ולצאת לדרך עם שינוי זה הזדמנות לצאת מאזור הנוחות. כי הקומפורט זון שבו אנחנו חיים, כשאנחנו יודעים מה התוכנית העסקית שלנו, ואנחנו יודעים איך אנחנו הולכים לפעול ברמה של פיתוח המוצר, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לגייס כסף, אנחנו יודעים איך אנחנו בעצם הולכים לעשות POC, אבל השאלה, כל מה שאני כרגע ציינתי, כל מה שאנחנו יודעים לעשות, זה בדיוק הסכנה הגדולה שהסטארט-אפים נמצאים בה כרגע במדינת ישראל, כי הם נמצאים באזור הנוחות שלהם. הם נמצאים באזור שנוח להם לחשוב את מה שהיה נוח להם לחשוב לפני האירוע שקרה. והמטרה שלי בהרצאה הזאת זה לעורר מודעות לבצע תהליך של יציאה מאזור הנוחות. ואנחנו נדבר ותראו את הקשר בין המשפט הזה לאסטרטגיה של כניסה לשוק הבינלאומי. מה אנחנו יכולים לעשות במציאות הזאת כדי שתוכלו לשרוד? הדבר הנוסף זה אסטרטגיה צמיחה. אסטרטגיה צמיחה לא ברמה הארגונית, אלא גם ברמה האישית. מה מעמדנו? מה הביטחון העצמי שלנו? אני חייב לציין בפניכם שכל שיחה שלי עם סטארט-אפים בישראל מתחילה מאיזשהו שיחה שמדברת על המציאות היומיומית שקשה, קשה מאוד לחברות לממש את הפעילות שלהם בישראל ואת האסטרטגיה שלהם, והתסכול העמוק שיש ליזמים מחוסר ודאות וחוסר הבנה לאן המדינה הולכת. ואנחנו כאן צריכים לקחת את הנקודה הזאת שבה אנחנו נמצאים כרגע במדינת ישראל ממשבר לצמיחה. מאתגר שאנחנו צריכים להתמודד איתו ביום-יום, להזדמנות שאנחנו צריכים לפתוח את ראשנו ואת מחשבתנו לערוצים שאולי הם יכולים לתת לנו יכולת לבצע שינוי. ברגע שאנחנו נעולים ואנחנו לא עושים את היציאה ברמה קוגניטיבית לחישוב מסלול מחדש, אנחנו בעצם נמצאים איזושהי סיטואציה של מלכוד שממנה אנחנו לא יכולים לצאת לדרך. והמטרה שלי זה בהרצאה הזאת לבוא ולהגדיר בשקף הזה, להגדיר מטרות חדשות, להגדיר מהם המטרות החדשות שאנחנו בעצם רוצים להציג או לגבש במסגרת החברת סטארט-אפ שלנו לאור המציאות החדשה הזאת שבה אנחנו נמצאים. לא יכול להיווצר מצב שהמטרות שהגדרנו לפני השביעי לאוקטובר יישארו אותן מטרות לאחר השביעי לאוקטובר. אנחנו צריכים לבצע של שינוי, יציאה מאזור הנוחות, וגם להרגיש שבמציאות הנוכחית אנחנו לא נמצאים בדיפרסיה, אנחנו לא נמצאים בחוסר ודאות, ההפך, אנחנו צריכים לבנות אסטרטגיה צמיחה כדי לצאת לדרך בצורה הרבה יותר מחוזקת. כי אני חייב לציין שבמפגש של סטארט-אפים ישראלים מול משקיעים פוטנציאליים, אפשר לראות את המגמה של חוסר ביטחון של סטארט-אפים שעומדים מול משקיעים זרים, שאמרו תשובות מהחברת סטארט-אפ, מה הולך להיות איתכם בתקופה הקרובה? אתם הולכים להתמודד עם המציאות הקשה בישראל, ואתם תראו גם איך זה, איזה פתרונות אנחנו יצירתיים
יכולים להציע בהסתכלות ארוכת טווח, במידה ואתם באמת מוכנים לבצע את התהליך של השינוי. התמודדות עם מחקרים, על התמודדות עם שינוי מציעים מספר מסקנות מעניינות. קודם כל גמישות מחשבתית. ושימו לב שבהרצאה הזאת אני בכלל לא מדבר על דברים קשיחים שמדברים על אסטרטגיית חדירה לשוק. אני מדבר כרגע עליכם כיזמים. אז גמישות מחשבתית זה נקודה אחת. שתיים, כישורי התמודדות ברמה האישית לתת פתרונות. היכולת שלכם לקבל החלטות נכונות עם הצוות שלכם, זה נקודה מאוד חשובה. לחזק יותר את הנושא של יחסי אנוש, תקשורת עם הפרטנרים, עם הגופים שאתם עובדים איתם, כדי לעשות חשיבה מחדש על האסטרטגיה שאתם רוצים לבנות בעקבות מה שקרה. מאוד חשוב לקבל תמיכה חברתית ורשתות או כל דרך שיצירתית שיש לכם כדי להתמודד עם השינוי. לא לעשות את זה לבד. לעשות את זה עם הפרטנרים שלכם, לעשות את זה עם הלקוחות שלכם. כלומר, לייצר לכם איזושהי קבוצת תמיכה חברתית שתומכת בתהליך השינוי שאתם נדרשים לעשות. ומסתבר שאנשים שכשיש להם את התמיכה הזאת, הם יוצאים מהנקודה של יכולת להבין שהם isolated, נמצאים בסביבה מבודדת, בסטארט-אפ האישי שלהם, והם לא מצליחים להוציא את השנורקל מעל פני המים. ההפך, הדבר הזה מאפשר להם לחשוב בצורה אחרת, להיפתח יותר להזדמנויות, ובהחלט הסביבה הטבעית הזאת של תמיכה חברתית יכולה באמת להועיל, לפי דעתי, אני מאוד מזדהה עם הדברים שכתבתי, יכולה להועיל לסטארט-אפ לתכנן את המהלכים שלו מחדש. הדבר הנוסף שהמחקר מראה זה שאנשים יודעים להגדיר מטרות ברורות ולתכנן את הדרך להשגתן, דבר שיכול להוביל לבצע את השינוי מבחינתם. זאת אומרת, אנשים שיודעים להגדיר מטרות יכולים לצאת מאזור הנוחות שלהם, יכולים בעצם לבצע את תהליך השינוי. סליחה. הנקודה הנוספת שלמדתי אותה מהמחקרים שאספתי וניסיתי לתמצת אותם, זה תכנון טוב יותר מסייע להתמודד עם האתגרים בצורה יעילה ומוצלחת. אנשים שמחזיקים, שמתמקדים בחיזוק של היכולות הקיימות, כלומר צריך לנתח ברמת ה-SWOT analysis, ברמת הסטארט-אפ, מהם החוזקות של החברה, מהם החולשות של החברה, להעצים את הנקודות חולשה ולחזק את הנקודות החוזקה של החברה, דבר מאוד חשוב לעשות את ה-SWOT analysis בתקופה הנוכחית. השינוי יכול להיעשות בצעדים קטנים ומדודים. לא חייבים לעשות אותם בצורה דרמטית. צריך לרתום את הצוות. לדוגמה, אם החברה מחליטה לבצע איזשהו שינוי באסטרטגיה שלה, ולעשות לדוגמה היפוך שרוול, ולהקים את ההדקווטר של החברה שלה באירופה, ולהקים את הסניף שלה בישראל, זה שינוי משמעותי מאוד שהחברת סטארט-אפ אמורה לקבל החלטה עליו. אבל צריך לבצע את זה בתהליך שהוא מאוד מחושב, בצעדים קטנים, לרתום את הצוות, לנתח את הסיכונים, לעשות SWOT analysis על החברה עצמה, ולראות האם הדבר הזה יכול להתקיים כן או לא. לדעתי לא ניתן לבצע את השינוי בצורה דרמטית, אלא רק בצורה תהליכית. ההתמקדות בשלבים קטנים הופכת את ההתמודדות עם שינויים לפחות מפחידה, כלומר, צריך לבצע את כל התהליכים, כמו שציינתי קודם לכן, בשלבים מאוד קטנים, סטפ ביי סטפ, לראות שהדבר הזה באמת יכול להתאפס כמסלול נכון להצלחה, ותמיד לקחת בחשבון שאפשר ללכת אחורה במידה וזה לא ממומש על פי התכנון. ואפשר לראות שבהחלט מי שעושה את התהליך הזה, מצליח להגיע לתהליך של צמיחה, ומי שאין לו את האמונה, שהוא יכול לבצע את התהליך של השינוי, ייקח לו הרבה מאוד זמן לקבל את ההחלטה לבצע את השינוי, אבל לפעמים זה זמן מאוד מאוד קריטי של החברה, יכול להיות מאוד מאוד בעייתי ברמה שהיא לא תוכל לשרוד את נקודת הזמן שבה אתם מקבלים את ההחלטה לבצע את השינוי.
כלומר, יש פה משמעות לממד הזמן, ולדעתי ההרצאה הזאת, במועד הזה שאנחנו נמצאים כרגע, אמור בעצם לחזק את המודעות, לבצע את התהליך של חישוב מסלול מחדש, בזמן הזה שבו אנחנו נמצאים, כשאנחנו רואים לאן המדינה הולכת, איך השוק הבינלאומי מגיב למה שקורה בישראל, ואתם תראו את זה מיד בשקפים הבאים. אז מהם המגמות של השינוי המציאותי, של השינוי שכרגע קיים מדינת ישראל על הסטארט-אפים בישראל מאז השביעי לאוקטובר? אז קודם כל חיפשתי ומצאתי דוחות שמדברים שפרוץ המלחמה בשביעי לאוקטובר יצר ירידה מאוד משמעותית באקוסיסטם הישראלי, שעומד על כמעט 30% בהשוואה לחצי שנה שקדמה לשביעי לאוקטובר. כשהמשמעות היא שסך ההשקעות ברבעון האחרון של השנה עמד על 1.6 מיליארד, שהוא הנמוך ביותר שראה האקוסיסטם הישראלי מאז 2017, נקודה מאוד מאוד מדאיגה. אני מנוי על פלטפורמה טכנולוגית שנקראת IVC, אני מקבל כל שבוע ניוזלטר שמדבר על אחוז ההשקעות בישראל, ואני פשוט רואה מגמה של דקליין, של ירידה מאוד משמעותית בהשקעות בסטארט-אפים, מצד אחד, מצד שני, סגירה של סטארט-אפים, מכיוון שאולי הסטארט-אפים האלה לא עשו את התהליך שדיברנו עליו קודם לכן, של חישוב מסלול מחדש. והדבר היותר מדאיג, שאני גם משקף אותו ממשקיעים זרים שאני עובד איתם כאן באירופה, זה שהשוק הישראלי נתפס כמקדם סיכון מאוד מאוד גבוה. כשמדובר על ג'וריפיקיישן ישראלי, הם נוטים לא לחתום על הסכם. אני מאוד מצטער להגיד לכם שהשאלה הראשונה, כשאני מציג חברה ישראלית למשקיע, כאן בווינה או בגרמניה או בכל מדינה באירופה שאני נמצא בה באירועים, השאלה הראשונה, ג'וריפיקיישן. הם לא שואלים על טכנולוגיה בכלל, הם לא שואלים על תוכנית עסקית. הם אומרים לי, איפה הג'וריפיקיישן של החברה? ובישראל, אני לא רלוונטי, אני רוצה לראות נוכחות באירופה, אני לא יודע מה יקרה בישראל בשנים הקרובות. אם היזם לא יודע לבנות אסטרטגיה של כניסה לשוק הבינלאומי באמצעות הקמת סבסידרי באחד מהמדינות באירופה, אני לא נכנס לסבב הגיוס. אני מעדיף להשקיע בחברות ב-EU ולא בישראל. ואתם רואים כאן שהמשקיעים הזרים החליטו לסגת מהשקעות בחברות סטארט-אפ ישראליות, בהיקף של 23%. ואפשר להקטין את האחוז הזה בצורה דרמטית, בהתאם להחלטה שהחברה יכולה לעשות, כשהיא מצמצמת את הסיכון ומפעילה ישות משפטית באירופה. אני יודע שזה לא פשוט, אבל זה חלק מהתהליך של ההרצאה, חלק מהתהליך של הוובינר. זה להפיל את הסימון לאותם סטארט-אפים שאירופה ולא ארצות הברית. אני מדבר כרגע על אירופה שנמצאת בטווח יחסית מאוד קצר, כשוק פוטנציאלי לטכנולוגיות ישראליות, שיכול לשנות את כל המאזן בין סטארט-אפ שמחפש כסף למשקיעים שמחפשים הזדמנויות. ואתם רואים כאן שהמשקיעים הישראלים שהיו פעילים, גם שהיה להם רצון להשקיע בחברות סטארט-אפ ישראליות, בחצי שנה מאז פרוץ המלחמה, 30% מהם, החליטו שהם לא משקיעים בחברות סטארט-אפ, חלקם אפילו קיבלו החלטה שהם יותר נוטים להשקיע בחברות פורטפוליו שלהם. ואני נמצא בקשר עם משקיעים בישראל, עם קרנות בישראל, וזה בעצם המגמה המדהיגה שיש בחצי שנה האחרונה. ויתרה מזו, כשאנחנו מדברים על תהליך שנקרא co-invest, יש, בגלל שכפי שציינתי, 23% המשקיעים הזרים לא מוכנים להשקיע בסטארט-אפים ישראלים, המשמעות היא שתהליך ה-co-investment לא מתקיים. כלומר, אין אפשרות לסגור סבבי גיוס עם משקיעים זרים, כי המשקיעים הזרים לא ישקיעו בחברה ישראלית שה-jurification נמצא בישראל. וזה מכניס את הסטארט-אפ לאיזשהו מלכוד. וכאן אתם רואים נקודה מאוד מדאיגה, שמשקיעים זרים, אני מצטער לומר את זה, כן, אני כמובן חלק מעם ישראל, חלק מארץ ישראל, אבל אני מייצג כאן כרגע את המציאות. מגמה של התרחקות
מישראל בגלל סיבות מקומיות. וזה בעצם הדבר המרכזי שעומד כאן על הפרק של איך אנחנו בעצם מצליחים לשרוד במציאות הזאת, שמצד אחד המשקיעים הזרים מתרחקים מישראל, מצד שני הסטארט-אפים בישראל חווים קושי בגיוס ממשקיעים ישראלים, ומצד שלישי אנחנו לא יכולים לייצר את הסגירת סבב גיוס עם משקיעים זרים, כי הם נוטים לא להשקיע בחברות ישראליות. כאן אתם יכולים לראות את הדוח של IVC, שמראה בצורה מאוד ברורה שהמצב הוא הרבה יותר קטסטרופלי, זה שלמעלה מ-60% מהחברות סטארט-אפ בישראל ב-2024, למעלה מ-60% יש ירידה בהשקעות בתעשיית ההייטק בארץ, וכמובן מדובר על חברות סטארט-אפ, שזה כולל בריחה של קרנות הון סיכון זרות, כמו כמובן סקויה, בסמר, אולי הן לא דוגמאות טובות, אבל כמובן שיש לא מעט חברות זרות שנוטות כרגע לא לפתוח את הפעילות שלהן בישראל, וכתוצאה מכך יש ירידה דרמטית במספר חברות הסטארט-אפ בישראל, מגמה מאוד מאוד מדאיגה. וכמובן, אני משוכנע שכרגע מה שאני מציין כאן הוא לא חדש לאנשים, אתם חווים את החוויה הזאת ברמה אישית, כי אתם חיים בישראל. אני חי באירופה, אבל אני משקף כאן את תקודת המצב כפי שהיא משתקפת מהנתונים שאספתי לקראת הוובינר הזה. עכשיו, כאן אני מגיע בעצם לפתרונות. כאן אני בעצם רוצה לשתף אתכם, כמובן מנקודת המבט שלי, אחרי 6 שנים באירופה, מה לדעתי ניתן לעשות. וסטארט-אפים עושים את זה. אנחנו נמצאים עכשיו עם חברות סטארט-אפ שנמצאות בישראל, שלגמרי אימצו את האסטרטגיה שלנו. אז ההמלצה הראשונה זה לעשות היפוך שרוול. זה בעצם לחשוב מנקודת מבט עסקית איפה השוק נמצא. כמובן שאנחנו מתייחסים לישראל כמרכז מחקר ופיתוח, מרכז ידע, Innovation Center, אחד גדול שבעצם מוביל הרבה מאוד מהלכים של חדשנות בעולם. ואנחנו נתפסים כמספר אחד או מספר שתיים בעולם בהיקף הסטארט-אפים מול קפיטל. ואנחנו תמיד נתפס ככזה. אבל יחד עם זאת ברמה העסקית צריך לעשות שינוי, חישוב מסלול מחדש. היפוך שרוול זה אומר שהחברה מקימה את מרכז הפעילות שלה באירופה, והקמת חברת הבת שלה בישראל. יש לזה משמעויות גם משפטיות, ויש לזה גם משמעויות מסחריות. כשמרכז הפעילות באירופה פועל, יש לכם יכולת לבנות טראסט מול משקיעים, יש לכם יכולת לבנות טראסט מול לקוחות, יש לכם יכולת לבנות טראסט מול גופים ממשלתיים שיכולים לתמוך בכם. וכמובן שברמה הפרקטית אנחנו נוכל, מי שירצה יוכל לקבל יותר פרטים על איך אנחנו בעצם יכולים לממש את הדבר המרכזי הזה שציינתי, הלכה למעשה לגבי כל חברה שמשתתפת כאן באירוע. הדבר השני זה בניית אלטרנטיבות לגיוס מענקים. אני יודע ומכיר ומשתתף בוובינרים של הרשות לחדשנות, ואני בהחלט מזהה שמדינת ישראל פועלת ומקדמת בצורה מאוד יצירתית תוכניות שאמורות לסייע לסטארט-אפים בישראל, לגייס מענקים, אם זה במסלול תנופה ואם זה במסלול של מו"פ. מכיר את כל המהלכים האלה שהמדינה עושה, וזה מהלכים מבורכים מצד אחד, אבל אני חייב להגיד לכם שמבחינה עסקית לטווח הרחוק, זה מהלכים שיכולים לסנדל את חברת הסטארט-אפ במציאות שאנחנו נמצאים כרגע בישראל, ואולי לגרום לחברת סטארט-אפ הזאת לא לקדם את המהלכים שלה ברמה העסקית לשוק הבינלאומי, כי בטווח הקצר זה נותן לכם איזשהו פתרון לשנה, שנתיים הקרובות, לטווח הרחוק אתם לא יכולים לשרוד. ה-value of death הוא נקודה כואבת לגרום חברת סטארט-אפ. וכשאתם צריכים לעשות go to market מהתהליך של סיום תהליך הפיתוח, זה חייב להיות מהיר, ואין לנו את הזמן כרגע לעשות חשיבה של תכנון רודמאפ טכנולוגי שיכול להיות בשלב ב'. השלב ב' לא קיים, אנחנו חייבים לצאת לשוק עם מה שיש לנו ביד, ועל פי תפיסת ה-lean startup לממש את ה-market validation. וכשאתם עושים את זה מישראל, כשה-IP נמצא בישראל,
והכוח אדם הטכנולוגי נמצא בישראל, יש לנושא הזה בעייתיות מבחינת היכולת לגייס כסף. ולכן אני משדר כאן ואומר בצורה חד משמעית שיש אלטרנטיבות או לפחות אופציות נוספות שקיימות לסטארט-אפים בישראל, שיאפשרו לכם בעצם להקים מרכז פיתוח באירופה, שהמסלול של 75-25, העסקת כוח אדם טכנולוגי, יכול לאפשר לכם לגייס 9 מיליון יורו לשלוש שנים כדי לממש את המחקר והפיתוח שאתם מתכננים בחברה הישראלית. והדבר הזה קורה, ואני מאוד מאוד שמח שהרבה מאוד חברות ישראליות שמגיעות אלינו מחליטות לעשות את השינוי שכרגע ציינתי בנושא של הקמת מרכז פיתוח שפועל מרחוק עם ישות משפטית באירופה, עם ניהול מרכזי של החברה מישראל. החברה בישראל ממשיכה לפעול, אבל היא עדיין מנהלת את הכוח אדם ברמה הטכנולוגית באירופה. הדבר השלישי שהוא נגזר מהנושא שעליו עכשיו דיברתי, זה הורדת סיכון. כי ברגע שגייסנו את המענקים, אנחנו יכולים לגרום למצב של היפוך מגמה, של במקום לרדוף אחרי משקיעים, המשקיעים רודפים אחרינו. כי הם בעצם מקבלים הטבות מס, הם מצמצמים את הסיכון שלהם ב-70%, וההשקעה שלהם היא בעיקר לצורכי שיווק ומחירות, שכל ה-R&D מושת על גופים הממשלתיים שאמורים לתקצב אתכם. והדבר הזה מאפשר לחברת סטארט-אפ להמשיך לפעול, להמשיך לפתח את המוצר, כש-25% מעלויות הפיתוח בישראל, ניתן יהיה לחסות אותם באמצעות המענקים מאירופה. וזה מנגנון שאני למדתי אותו במהלך השש שנים האחרונות, בשלושה מדינות, גם בפולין, גם בגרמניה וגם באוסטריה, והגעתי לידי מסקנה שאוסטריה היא המקום היחיד שיכול להיות בהחלט אלטרנטיבה לחברות סטארט-אפ ישראליות, לאור ההסכם הבילטרלי שנחתם בין ישראל לאוסטריה, שמאפשר לישראל להיות למעשה אחת מהמדינות מהאיחוד האירופאי. ויש לה המשפט הזה שכרגע ציינתי, משמעות מרכזית בבניית האסטרטגיה של חדירה לשוק הבינלאומי. הנקודה הבאה היא ולידיות של המוצר הטכנולוגי. אתם חייבים לקחת בחשבון שברגע שאתם עושים POC בישראל, מול POC שאתם עושים מול דויטשה בנק, ברמה של חברה בעולמות של פינטק, או בעולם של IoT מול חברת בוש בגרמניה, יש איזו משמעות אחרת לחלוטין מבחינת טריגר של משיכת משקיעים לחברה שלכם. POC עם חברת ביטוח בישראל בתל אביב, לא מעניין שום משקיע זר ביכולת שלו לממש השקעה בחברת סטארט-אפ בישראל. כשאתם עושים עם חברת ביטוח, באינשורטק, טכנולוגי, כזה או אחר, פיילוט, יש איזו משמעות של משיכת משקיעים זרים. והדבר הזה יכול לאפשר לכם לשרוד. וכמובן, הדבר האחרון זה שותף מקומי באירופה, שהוא מאוד מאוד מרכזי, מכיוון שכדי לבנות את הטראסט עם החברה הישראלית, יש איזו משמעות מאוד מרכזית, כי הוא דובר את השפה, הוא יכול לייצג אתכם, וללא שותף מקומי אין מצב שחברה ישראלית יכולה לממש את הפרודקט מרקט פיט, בעיקר במציאות הנוכחית, באירופה בלי שותף מקומי. הדבר האחרון, ואני כל הזמן חוזר ואומר, שזה נקודה מאוד טכנית, אבל מאוד קריטית. סמכות השיפוט, ותזכרו את המשפט הזה, ש-jurification, ברגע שסמכות השיפוט לא נמצאת באירופה, חברת סטארט-אפ ישראלית, מנקודת המבט שלי, מהניסיון של שש שנים, מאוד בעייתי ביכולת למשוך משקיעים זרים לסגירת סבבי גיוס, וביכולת שלהם לתקשר עם משקיעים ישראלים שמשקיעים בחברת סטארט-אפ שנמצאת רק בישראל. ולכן, כל מה שציינתי בשקף הקודם, מסתיים בנושא של תהליך הסמכות השיפוט שהחברה בעצם מייצרת לעצמה כאלטרנטיבה או בנוסף לסמכות השיפוט הישראלית. הדבר האחרון שאני רוצה לציין, שכל מה שציינתי בהרצאה ואני אעביר את השרביט למיכאל, זה שאחד מהמקומות המעניינים ביותר שזיהיתי
אחרי הרבה מאוד שנים שהסתובבתי בהרבה מאוד מדינות, זיהיתי ששוק הדח, המדינות דוברות גרמנית, שמצד אחד הן מדינות קונסרבטיביות, שלא נוטות להזיז את הגבינה כל כך קל, אבל דווקא בגלל הנקודה המרכזית הזאת שהם מאוד קונסרבטיביים, התקציבים שניתנים למדינות בשוק הדח הם בלתי נתפסים. יש יותר תקציב להתקעה בסטארט-אפים בשוק הדח מאשר סטארט-אפים מקומיים בשוק הדח. ולכן המדינות יצרו תוכניות שבעצם מעודדות חברות זרות, ובמיוחד חברות ישראליות, לממש את החדירה שלהם לשוק הבינלאומי דרך מימון ודרך תוכניות מענקים ותוכניות מסחור של טכנולוגיה, כדוגמת אוסטריה. ואוסטריה היא המקום שבהחלט אני נותן לכם את ההזדמנות לבצע איזשהו תהליך של מחקר, בדיקה בערוצים שלכם, כדי לראות את הפוטנציאל שקיים בשוק הזה. אנחנו כחברה שהיא פועלת גם במרכז טכנולוגיות המידע, בלשכת טכנולוגיות המידע, וגם תורמת לקהילת הסטארט-אפים בישראל, אנחנו מאוד היינו שמחים שחברות שמשתתפות כאן באירוע יוכלו לקבל את המידע לפחות ברמה המחקרית של מה שאנחנו מזהים כאן כמגמה, כדי שאתם תוכלו לקבל את ההחלטה הנכונה, ואתם מוזמנים כמובן לשלוח מייל גם למיכאל וגם לאינפו, נשתדל לחזור אליכם לפגישה אחד על אחד. אני מאוד מקווה שכל מה שתיארתי כאן במצגת שלי, לפחות יצר איזושהי מודעות לנושא שבו אתם מתמודדים איתו ביום יום, והיכולת שלכם אולי להפיק מזה משהו שיכול לתת לכם נקודה למחשבה. אני רוצה להציג את מיכאל. שוב, מיכאל הוא קודם כל חבר, נוצר בינינו כימיה מאוד טובה, אנחנו מעולם לא נפגשנו ברמה האישית, לא יצא לנו עדיין להיפגש, אבל אין לי ספק שמיכאל פיש, עם הניסיון שלו והרקע שלו, יוכל לתת לכם הרבה מאוד ערך מוסף גם בוובינר וגם במפגש אחד על אחד במידה ותרצו. מיכאל, הבמה היא שלך. קודם כל, תודה רבה, קובי. אני אעבור על השאלות בסדר כרונולוגי לגבי ההרצאה שלך. אז קודם כל, נשאל איך אפשר לקבל מנטורים בתחום של ליגל טק. בתחום הליגל טק, לצערי, אנחנו לא יכולים לסייע. אין לנו שום תחום התמחות בתחום הזה. אין לנו שום הבנה בעולם של ליגל טק. אז כך שלפחות מבחינה שלנו, אנחנו לא יכולים להיות הכתובת. מה צריכה להיות האסטרטגיה הנכונה לחדירה לשוק של מדינות שיחסן לישראל הורע אחרי השביעית באוקטובר? אז בעצם דיברתי על זה באמת בהרצאה שלי, כדי לחזק את התדמית של החברת סטארט-אפ, וגם כדי לייצב את הפוזישנינג של החברה בשוק הבינלאומי, צריכים לעשות הפרדה גמורה בין המצב הפוליטי בישראל למצב העסקי בישראל. ברגע שהמדינות באירופה, לדוגמה, רואות שהחברות סטארט-אפ עושות חישוב מסלול מחדש, בונות ישות משפטית, מגייסות שותף מקומי, דובר שפה מקומית, זה נקודת המפגש שיכולה לייצר את האמון בין המשקיע, לוחסן פרטנר, ממשלות, לסטארט-אפים. וזו הנקודה המרכזית. על זה בעצם דיברתי במהלך כל ההרצאה. אוקיי, נשאלת פה שאלה לגבי הסקטור של AI. אני אגיד שהדברים של קובי הם מעל לסקטור כזה או אחר. זאת אומרת, בסופו של דבר מדובר על חברה ישראלית, כן או לא. אם לקובי יש מה להוסיף על זה, אז... לא, אני חושב שאנחנו מיצינו בתהליך הזה של ההרצאה. כן. מצב השקעות, הצטמצמות השקעות. אוקיי, יש פה הערה שכדאי שאולי ממשלת ישראל תתחיל להשקיע ישירות בסטארט-אפים והקמת חברות הייטק, ויש פה תגובה שרשות החדשנות השיקה מסלול מאוד מעניין לאחרונה שכדאי לבדוק. אני מציע קודם כל שהממשלה תשקיע בדברים יותר משמעותיים בשלב הזה, אז לצערי הרב אני חושב שזה ייקח עוד זמן עד שיגיעו לשלב הזה שבו חושבים על זה, אבל הנה, יש דברים שקמים, אז שווה לעבור פה על השאלות ולראות. מהירים פה שתזמון נכון בשוק יכול לחסוך עוגמת נפש ושריפת לקוחות פוטנציאליים.
יש פה שאלה אם שותף בהולנד או אנגליה מספיקה למרכז משפטי באוסטריה. לא, כי הישות המשפטית האוסטרית לא מכירה בישויות משפטיות שנמצאות מחוץ לגבולות אוסטריה, ולכן אם רוצים לקבל מענקים מאוסטריה, חייבים להקים את הישות המשפטית באוסטריה כ-GmbH. אוקיי, יש פה גם שאלה על מה דעתך על אפשרות להקמת סניף מקומי או POC בפורטוגל? אני רק אצא, כן, דבר, כן. לגבי פורטוגל אין לי שום יתרון יחסי, אני לא חייתי במדינה הזאת, אני לא מכיר את המדינה, אני יודע שבפורטוגל יש הרבה מאוד הזדמנויות, אבל הנתח שוק שפורטוגל תופסת ביחס לשוק הדח, שזה למעלה מ-120 מיליון, שזה כולל 4 מדינות, זה בטל ב-60. לכן אני חושב שבאלטרנטיבה של חברה ישראלית, שאמורה להחליט לאן פניה מועדות, אני חושב ששוק הדח יכול להיות אחד מהשווקים הטובים ביותר, מה גם שהטיב האוכלוסייה, איכות האוכלוסייה שגרה בשוויץ, בגרמניה, באוסטריה, הם אנשים מאוד עמידים, משפחות, אני מדבר על family offices, שמשקיעים, שרוצים להשקיע באינוביישן בישראל. את המציאות בפורטוגל אני לא מכיר, אני יודע שפורטוגל היא טובה בתחום הנדלן, ברמה אישית אני יודע שיש שם הרבה מאוד הזדמנויות טובות, אבל לא בתחום ההייטק. רק להוסיף, זה מאוד תלוי, שואל את שרית, זה מאוד תלוי גם בדומיין שלך וגם באזור החדירה שתרצי לחדור. אם את בדומיין שלך מדבר לאזורים של ספרד, פורטוגל, באזורים האלה, ושם תרצי לבצע את החדירה לשוק, אז יכול להיות שזה המקום המתאים לעשות את זה. אשמח אם תיצור איתי קשר, אוקיי. נניח אני מעוניין לבצע POC בחברה או ארגון בחבל הדח. האם יש לכם קשרים ותוכלו לסייע? אז התשובה היא בהחלט כן. תשובה חד משמעית כן. ומה העלות של הקמת חברה באוסטריה, הערכה? זה מאוד, נקודה מאוד חשובה. אני חייב לציין שהרגולציה השתנתה לטובת החברות הישראליות בעקבות ההסכם הבילטרלי אוסטריה-ישראל, והמדינה החליטה שעל מנת להקים חברה אוסטרית, הדפוזיט, ההון מניות שאתם צריכים להשקיע בפתיחת החברה, הוא במקום 35 אלף יורו, 5,000 יורו, דבר שהוא בהחלט מאוד מעודד, והעלויות המשפטיות לרישום החברה, כולל נוטריון, עורך דין, ורישום של החברה ברשויות האוסטריות, זה עד 5,000 יורו, ואנחנו כמובן הבאנו את המסלול הטוב ביותר לחברות הישראליות שיכולנו, בגלל שאנחנו מביאים כמות של חברות למשרדים שעוסקים בפתיחה של החברות, והנקודה הנוספת היא אדרס, אתם לא יכולים להפעיל את החברה האוסטרית בלי כתובת, בלי מקום מסוים שאתם מגדירים שזה הכתובת של החברה, והגענו לדיל עם co-working space בווינה, שהעלות היא בסביבות 300 יורו לחודש, כסיט ב-co-working space. וכמובן יש את העלות החודשית של counting, שיכול לנוע בין 100 ל-200 יורו לחודש, אבל זה פחות או יותר העלויות. אוקיי, אז אני אעבור למצגת השנייה. רואים את המסך שלי? כן. כן, ניחה. לא, לא, כן, מישהו שם דיבר עליו. אוקיי, אז שוב, נעים מאוד, תודה קובי, תודה לכל מי שנמצא פה. אז אני מיכאל פיש, אני מייסד, אני co-founder ומנהל מוצר לשעבר של לויאלסי, שזאת חברת סטארט-אפ אוסטרית, תכף נדבר על זה, שנרכשה על ידי חברת אימארסי, שהיא גם חברה אוסטרית, ויחד נרכשנו לחברת SAP, SAP, הגדולה שכולכם מכירים, שהיא חברה גרמנית. בעצם מה שאני רוצה לעשות ברבע שעה הקרובה, זה לתת לכם נקודת הסתכלות קצת שונה, ולתת כמה דגשים קצת אחרים, על כיצד להסתכל על בכלל על ניהול החברה שלנו. דרך אגב, זה תקף לדומיינים שונים, זה לא מדבר על דומיין ספציפי, וזה כמובן מבוסס על הניסיון האישי שלי, ותכף תראו איך הדברים מתחברים. אז רוצה להתחיל בשאלה ששווה לשאול את עצמנו, ומאוד קל ליפול לשם.
זאת האם הגישה שלנו כסטארט-אפ היא גישה אסטרטגית וטקטית. אפילו אני אתן דוגמה, היות ודיברנו על השביעי באוקטובר, דוגמה, זה נטול פוליטיקה, אבל אני רק רוצה לתכם דוגמה על ההבדל בין טקטיקה לאסטרטגיה. מה קורה כרגע בשמונה החודשים האחרונים? אנחנו נמצאים במלחמה מתמשכת, אנחנו לא רואים את הסוף שלה, וכל המלחמה הזאת מתנהלת בצורה טקטית לחלוטין. מה זה אומר? זה אומר שאין פה, אין אסטרטגיה, לפחות שהיא לא שקופה לציבור, אנחנו לא יודעים לאן הדברים הולכים, אין תוכניות ליום שאחרי, כל הזמן אנחנו נמצאים באיזשהו מערך טקטי שמבצע משימות, אבל אנחנו לא באמת יודעים מה המיין אובג'קטיב שלנו, לאן אנחנו רוצים להגיע, מה אנחנו רוצים להשיג בסופו של דבר, וזה גם מה שקורה להרבה מאוד חברות, הן נקודות בגישה טקטית, במקום לאמץ גישה אסטרטגית, ואם אנחנו נרד בעצם למה זה אומר, ככה בלי לשים לב, תשומת הלב שלנו מתחילה להיות מופנית למשימות יומיות, הנה העלינו עוד גרסה, הנה דיברנו עם עוד לקוח, הנה תיקנו עוד באג, הנה החתמנו עוד לקוח, הנה קיבלנו פידבק משני לקוחות נוספים, ואיזשהו מין מצב, אני קורא לזה מצב טיסה אוטומטי, שמבלי לשים לב אנחנו נקלעים אליו, ונגררים לתוכו, ואנחנו מאבדים בהרבה מקרים את הכיוון שלנו. פשוט שקועים מיום ליום במין איזושהי מלכודת כזאת שלא מאפשרת לנו לחשוב ולפעול באופן אסטרטגי. ואני מציע שכדי לצאת מהלופ הזה, אנחנו צריכים לפתח גישה אסטרטגית, מה שכתוב במילים מאוד גבוהות, השגה צמיחה מואצת ורווחית. הרי על מה אנחנו בעצם מדברים? אנחנו מדברים על סקייל, סקיילים. איך אנחנו הופכים את החברה שלנו לחברה יותר גדולה, שיכולה לתמוך ביותר לקוחות עם סקיילים גבוה? אני רוצה לשאול אתכם שאלה שגם אני שואל את הסטארט-אפיסטים שאני מלווה, וזה מין ביצה ותרנגולת. האם כדאי לנו לפתח או לבנות את הסקייל הזה בבית ואחרי זה לצאת איתו החוצה, או האם כדאי לנו למצוא איזשהו שותף אסטרטגי או לקוח אסטרטגי ולפתח את הסקייל הזה יחד איתו, תוך כדי שימוש בריסורסס שלו, של הלקוח הזה. ועל זה אנחנו גם תכף נדבר. זו שאלה מורכבת, אבל המשמעות של בניית סקייל באופן עצמאי, זה אומר שאנחנו מגדילים את החברה, אנחנו משתמשים בהרבה מאוד משאבים, אנחנו צריכים יותר תהליכים, יותר אנשים, יותר ריסורסס, ואנחנו נמצאים שוב ושוב באיזשהו מין תהליך של אפילו חברה שהופכת למין איזשהו ארגון שנמצאת בתהליך יומיומי. אני טוען שצריך שככל שנתכנן יותר מוקדם וביעילות את האסטרטגיה שלנו, אנחנו נוכל למקסם את הסיכויים שלנו ליציאה לאקזיט ואו צמיחה רווחית. אני רוצה לשאול אתכם את השאלה, רק שנייה, אוקיי. אני רוצה לשאול אתכם שאלה אפילו בהרמת יד, למרות שאני רואה מספר מוגבל של חלונות, מי מאיתנו מכיר את הרוכש הפוטנציאלי שלו שירים את היד? אני מרים את היד. בואו נראה אם אני מצליח לראות, או יפה, תום מכיר את הרוכש הפוטנציאלי שלו, זה נהדר. אני לא רואה מעבר לזה כרגע, ואם יש עוד מישהו שמכיר אותו, אז אני מתנצל שפספסתי אותו. אבל אני רוצה להסביר לכם, סליחה, אני רוצה להסביר לכם את החשיבות של הכרה של הרוכש הפוטנציאלי שלנו. אז כאמור, מיזוגים ורכישות ותהליכים אסטרטגיים מאוד מורכבים. אנחנו נרצה לטפח שיתופי פעולה מוקדמים גם עם שותפים אסטרטגיים, גם עם חברות מבוססות וגם עם רוכשים פוטנציאליים. בשקף הבא אני ארד לפרטים ואסביר בדיוק איך זה יכול להשפיע עלינו, אבל ככל שנזהה ונכיר את הרוכש הזה מוקדם יותר, ככה נוכל להתאים גם את המוצר, גם את הטכנולוגיה, גם את התרבות הארגונית שלנו ועוד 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 לאקוסיסטם של הרוכש הפוטנציאלי הזה, וככה נוכל לקדם ולהעלות את סיכויי האקזיט שלנו בצורה משמעותית. אני רוצה לעבור איתכם ולהסביר לכם או להציג לכם כיצד אני רואה את זה, ומה למעשה אנחנו רוצה ללמוד על הרוכש הפוטנציאלי שלנו, ואיך בעצם זה עלול, סליחה רגע, פשוט תפצים לי פה כל מיני הודעות של אנשים שרוצים להצטרף, ואיך זה בעצם משפיע עלינו. אז דבר ראשון שאנחנו נרצה לדעת, מי הוא הרוכש הפוטנציאלי שלנו?
סלש שותף עסקי אסטרטגי, רוכש יכול להיות כמובן גם רוכשים פוטנציאליים, אז מי הם, מה השווי שלהם, מה המיקום ואזורי הפעילות שלהם, אנשי המפתח הרלוונטיים בתוך הארגון הזה, זאת חברה, זה ארגון גדול יותר, ותרבות ארגונית. כל אלו למעשה יעזרו לנו לעצב את עצמנו, או לפחות לקחת בחשבון את ההבנה של מי אלו החברות הפוטנציאליות שיכולות לרכוש אותנו, כיצד אני רוצה להתכונן מבחינת ארגון החברה להתמזגות עם רוכש פוטנציאלי שכזה. דבר השני שאנחנו נרצה לדעת זה דומיין, שוק וקטגוריה כמובן, תחומי הפעילות, פוטנציאל רווחיות, שחקנים מרכזיים בקטגוריה ובשוק. למה זה מעניין? אנחנו כמובן כולנו כל היום מתעסקים במרקט פיט וקטגוריות בשוק, ומהי הקטגוריה, והקטגוריה שלי טובה או לא טובה. מה שאנחנו רוצים להתייחס לרוכש פוטנציאלי, לחברה גדולה פוטנציאלית שיכולה לרכוש אותנו, אנחנו רוצים להבין גם איך הפתרון שלנו משתלב, וזה מפנה אותי ישר גם לעניין הבא שהוא מוצר וטכנולוגיה, משתלב בתוך המערכת של הרוכשים הפוטנציאליים שלנו. האם לקטגוריה שלנו בתוך המרקט הזה יש פוטנציאל צמיחה? האם הקטגוריה הזאת יכולה להתפתח? איך אנחנו משפיעים על החברה שהולכת לרכוש אותנו ביחד עם המוצר שלנו? כמובן, אז זה מוביל, אלו פתרונות מוצרים וטכנולוגיים אנחנו מציעים, ומציע הרוכש והמתחרים, אבל גם אנחנו, ואנחנו משתלבים לזה. מהם המודלים העסקיים המקובלים בשוק והם פוטנציאל הרווחי ממומש? יכול להיות שאנחנו בכלל בנינו איזשהו מודל שמנותק לחלוטין מהמודלים העסקיים שקיימים אצל הרוכשים הפוטנציאליים שלנו, אצל השותפים הפוטנציאליים שלנו, מה שידרוש מאיתנו לעשות שינוי, שככל שאנחנו נתקדם קדימה עם החברה שלנו, כל שינוי כזה, כל קטגוריה כזאת שאני עובר איתכם עליה, הרבה יותר קשה לשינוי. לכן ככל שמוקדם יותר אנחנו נדע לזהות את הדברים האלה, יהיה לנו קל יותר לעצב את החברה שלנו באופי הזה. כמובן מהם הלקוחות והשותפים האסטרטגיים ומה הצרכים שלהם, מאוד חשוב שאנחנו נכיר את הלקוחות של הרוכש הפוטנציאלי שלנו ושל השותפים הפוטנציאליים שלנו. אנחנו רוצים להכיר אותם, רוצים להכיר את הלקוחות שלהם, רוצים אפילו לעבוד יחד איתם. האמת היא שזאת המטרה, ותכף שאני אספר טיפה על מה שאנחנו עשינו בחברה שלנו, אז לדעתי זה היה הנכס המשמעותי ביותר, זה שיכלנו לעבוד יחד עם הלקוחות של הרוכש הפוטנציאלי שלנו, וזה עזר לנו מאוד לייצר מוצר שהוא היה באופן יחסי מושלם ביחס לצרכים שלהם, כי בנינו את המוצר הזה יחד עם הלקוחות שלהם. מה שעוזר מאוד להבדיל מבניית מוצר שמבוססת על הנחות, או על פיילוטים שיכולים להתרחש, כמו שקובי אמר, במדינות לא רלוונטיות, עם לקוחות לא רלוונטיים, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו לא מדויקים. דבר משמעותי מאוד ולא פחות חשוב, זה האקוסיסטם, אלו מערכות ואינטגרציה נדרשים בכדי לספק פתרון הוליסטי לבעיה. תראו, אני הובלתי סטארט-אפ של 10 אנשים. אנחנו נרכשנו על ידי חברה של 800 עובדים. ובאותו מעמד נרכשנו, זו הייתה איזושהי מין עסקה משולשת כזאת, על ידי SAP. משמעות הדבר שמסטארט-אפ של 10 אנשים, נכנסנו לחברה, לארגון של 100,000 עובדים. עכשיו, את אותו יחס אני רוצה שתיקחו לגבי האקוסיסטם והמערכות שאנחנו צריכים לנהל, ובייחוד האינטגרציה, מה שנקרא PMI, Post Merger Integration, זו האינטגרציה שמתרחשת לאחר הרכישה. מה קורה עכשיו? הרבה מאוד רכישות נופלות, במיוחד בשלבים האלה, כאשר חברות קונות חברות אחרות, קונות סטארט-אפים, אבל אין באמת את ההתאמה הנכונה, לא חשבו מראש על האינטגרציות הנכונות. במקרה של SAP מדובר על ארגון שבנוי עם המון קוביות, כל קובייה היא למעשה איזושהי מערכת אחרת שיוצרת אקוסיסטם מאוד משמעותי, ובסופו של דבר אתה צריך, אתה או את, אנחנו צריכים למצוא את עצמנו כאיזה כוכב קטן באקוסיסטם הזה, ולדעת איך אנחנו משתלבים בתוך הדבר הזה. כל הדברים האלו, אם אנחנו ניקח אותם לחשבון ונדע אותם מראש, וככל שנדע את זה יותר מוקדם, אנחנו נוכל להתחיל את עצמנו ולהכין את המערכת שלנו
למצב שלנו הרבה יותר קל אחרי זה לבצע את האינטגרציה הזאת, מה שיוביל למכירה הרבה יותר קלה. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת מהנקודות האלה שעברנו עליהן, למיקום כאסטרטגיה. דרך אגב, זה ממשיך באופן ישיר את ההרצאה המרתקת של קובי. אנחנו בעצם כבר מהיום הראשון של הקמת החברה שלנו, ידענו מי הרוכש שלנו. לא ידענו באמת, לא הייתה לנו התחייבות שהרוכש הזה ירכוש אותנו, אבל אנחנו סימנו את הרוכש הזה, הבנו שלרוכש הזה יש איזושהי בעיה שהוא צריך לפתור, והצענו לספק את ה... הצענו פשוט להקים חברה שתספק את הפתרון הזה, אבל זה לא חייב להיות כבר משלב כזה מוקדם. אז למעשה, ברגע שהבנו ולמדנו שהלקוח שלנו, הרוכש הפוטנציאלי שלנו, אוסטריה, הדבר הראשון שידענו שאנחנו עושים זה לפתוח את החברה שלנו באוסטריה. אז מה שבעצם עשינו, פתחנו את החברה שלנו באוסטריה, שזו הייתה הישות האוסטרית, ופתחנו חברה בת לאחר מכן בישראל, ובעצם חיברנו את שתי החברות האלה. למעשה אנחנו בפועל ישבנו בישראל, והניהול של החברה בוצע באוסטריה, מה שבאמת, אכן, גם לפי הזמנים וגם לפי העניינים הבירוקרטיים, אפשר לנו לבצע רכישה הרבה יותר קלה, לשלם פחות מס. דרך אגב, המשקיע החיצוני שהשקיע בנו, המשקיע שלנו, גם היה אוסטרי. המשקיע הזה לא היה משקיע בנו אם החברה שלנו לא הייתה באוסטריה, ואם לא היינו מראים לו תוכנית עסקית ותוכנית מאוד ברורה למה אנחנו חושבים שאימר סיס תרכוש אותנו בעוד איקס חודשים. זה ממש מין מעגל כזה שבונים אותו, והוא מזין כל צעד מוזן על ידי הצעד שלפניו. אני חברה אוסטרית, אני יכול לגשת למשקיע אוסטרי, החברה שרוצה לרכוש אותי אוסטרית, וגם ספה גרמנית בסוף רכשה את החברה של את אימרסיס יחד איתנו, שהיא נמצאת בשוק הדח, המחירה היא ביורו, התרבויות הן יחסית זהות. זה מאוד מאוד משמעותי ומאוד חשוב. ואני רוצה בעצם ככה לסכם את הנקודות המשמעותיות של הרווח שלנו מאסטרטגיית יציאה מוקדמת. אז קודם כל אנחנו נקבל החלטות מושכלות הרבה יותר. ברגע שאנחנו יודעים לנווט את הספינה שלנו, אנחנו מבינים לאן אנחנו הולכים, אנחנו מבינים איזה אינטגרציות אנחנו כנראה נאלץ לעשות, אנחנו מבינים מי הלקוחות שלנו, הלקוחות הפוטנציאליים שלנו, מה טוב אם אנחנו יכולים גם לעבוד עם הלקוחות האלה, כל קבלת ההחלטה שלנו תהיה מושכלת הרבה יותר. ולראיה, הסלייד הקודם, כאילו ההחלטה הבסיסית הראשונה זה לאיפה אני פותח את החברה שלי. וכמובן יש עוד הרבה מאוד החלטות בהמשך הדרך, כמעט כל החלטה והחלטה של מנכ״ל או פאונדר שמובילים חברה צריכה להיות מושכלת, ואם אין לנו תוכנית אסטרטגית זה לא יכול לקרות. הדבר השני הוא משיכת משקיעים. ברגע שאנחנו יודעים להציג תוכנית ברורה, יעדים ברורים, או נתחיל להפך, יעדים ברורים ותוכנית ברורה למימוש היעדים, שוב, זאת אסטרטגיה ומתחתיה הטקטיקה, איך אנחנו הולכים לממש את העניין הזה, משקיעים מרגישים כבר הרבה יותר בטוח, בסופו של דבר הם מחפשים למקסם את התשואה שלהם ולמזער את הסיכון שלהם, ובעצם אנחנו ממזערים את הסיכון שלנו כי אנחנו מכינים את עצמנו כבר לרכישה. דרך אגב, תמיד אנחנו נעבוד במקביל על האופציה שאנחנו לא נרכש על ידי החברה שרצינו, ואנחנו נפתח תמיד אופציה מקבילה שתאפשר לנו בעצם להתחרות בשוק שלנו גם במידה ולא נרכש. אז גם דבר כזה, אם בונים אותו מהרגע הראשון בצורה נכונה, הרבה יותר קל לנהל אותו, מאשר להגיע למצב שעכשיו אנחנו רוצים, או נוצרת איזה תקשורת עם חברה, עם רוכש פוטנציאלי, שלמעשה אומר לכם, אוקיי, אנחנו עכשיו לוקחים אתכם, מפרקים אתכם ובונים אתכם מחדש, כי אתם לא מתאימים למערכות שלנו, צריך לרענן את הצוותים, צריך המון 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 דברים שאני בכלל לא רוצה להיכנס אליהם, ואין לי זמן כרגע להיכנס אליהם. אני מאוד אשמח לדבר על הכל ולהציג לכם את זה באופן אישי בהמשך אם תרצו, תוך כדי תמיכה שניתן לכם. יתרון נוסף זה זרוזות וגמישות, stay agile. בסופו של דבר, אם אנחנו יכולים ואנחנו בונים ומממשים את האסטרטגיה שלנו משלבים יחסית מוקדמים, אנחנו נוכל להישאר חברה רזה לאורך כל הדרך. אנחנו נשארנו חברה של 10 עובדים עד הרגע שרכשו אותם.
למה עשינו את זה? איך יכלנו לגרום לזה לקרות? כי ברגע שהיה לנו רוכש פוטנציאלי, שעצרנו איתו מהרגע הראשון קשר, ומהרגע הראשון יצרנו איזשהו מין ג'וינט ונצ'ר, win-win situation כזה עם הרוכש, בוא אנחנו נעבוד עם הלקוחות שלך, אנחנו נהנה מהריסורסס שלך, מהסל שלך, מהמרקטינג שלך, מהסופורט שלך, ומצד שני אנחנו נבנה לך מוצר שהוא custom made למה שאתה צריך. אנחנו נתרכז במה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב. אנחנו נבנה את המוצר הכי טוב שאנחנו יכולים, אבל אנחנו נוריד מעצמנו את כל השכבות המיותרות האלה של פרמטרים שחונקים חברה בסופו של דבר. אנחנו לא צריכים אותם בשלב הזה. אז אם אנחנו יוצרים את החיבורים האלה בשלב מוקדם, זה מאפשר לנו, או לרוב החברות גם להישאר לין, מה שנקרא צרות, רזות. זה יתרון מאוד משמעותי, וכמובן הגדלת סיכויים לאקזיט. כי בסופו של דבר מיקוד בשיתופי פעולה פתוחים ויעילים ורוכשים פוטנציאליים, ישפר את הסיכויים שלנו להשיג את האקזיט המוצלח. זה מקל בצורה שאי אפשר להסביר אותה במילים על תהליך המכירה. זה מאפשר מכירה שהיא הרבה יותר חלקה, הרבה יותר ברורה. יש כמובן, כמו שקובי אמר, יש, במקרה שלי זה באוסטריה, במקרה שלכם זה יכול להיות בכל מדינה אחרת. יש את הישות שנמצאת שם, יש את האנשים המקומיים שנמצאים שם, הם יודעים להתמודד עם הבירוקרטיות, הם יודעים להתמודד עם עורכי הדין, הם יודעים להתמודד עם כל הדברים שלנו, אין מושג איך לעשות אותם, ואם אנחנו באים מישראל פתאום ונוחתים באיזושהי מדינה אחרת ובשוק שאנחנו לא מכירים, יהיה לנו מאוד קשה לבצע את זה. אני רוצה להגיד לכם תודה. קובי כבר נתן את פרטי הקשר, זהו, אני אשמח לענות על שאלות, הזמן שהוקצב לי יחסית קצר, אז עשיתי את זה יחסית קצר, אבל בסופו של דבר, מה שרציתי לעשות, רציתי לעורר בכם סוג אחר של מחשבה, רציתי לגרום לחלקכם, אני לא יודע כל אחד ואחד מכם באיזה סטארט-אפ הוא נמצא ובאיזה תהליכים הוא נמצא, אבל לעצור שנייה את המרוץ, לחשוב שנייה קצת אסטרטגית, להבין שנייה מה אנחנו רוצים לעשות, מה התוכניות שלנו, מה המטרות שלנו כחברה, לא כמוצר. כמוצר אחלה, אני רוצה שהמוצר שלי יהיה ככה וככה וככה, אבל מה אני רוצה שיהיה איתי כחברה? איפה אני רואה את עצמי בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 3 שנים? זהו, תודה רבה, אני אשמח לענות על שאלות, אם יש. מיכאל, תודה רבה. תודה רבה על ההרצאה שלדעתי גם מחברת את הניסיון המקצועי שלך ואת ההוויה האישית שלך בחברת סטארט-אפ שניהלת אותה למה שאני הצלחתי אולי בניסיון להעביר מנקודת המבט שלי. אני מאוד מקווה שהמשתתפים בוובינר הזה קיבלו איזושהי לפחות נקודה למחשבה, אם לא החלטה, לפחות נקודה למחשבה. וכמו שאתה ציינת בסיום דבריך, מיכאל, עצם הוובינר הזה, אם הוא מעורר את המודעות לקבל את ההחלטות הנכונות, אז השגנו גם את הפתרה שלנו בוובינר הזה. אני כתבתי את הפרטים שלי בצ'אט, בנוסף לזה אתם כמובן תקבלו את המצגת פלוס ההקלטה מלשכת טכנולוגיות המידע. אתם מוזמנים גם ליצור איתי קשר בלינקדין או בוואטסאפ או במייל, וכמובן מיכאל יהיה חלק מהתהליך הזה, כי הוא היה חלק מהוובינר הזה. אנחנו כאן לרשותכם, אנחנו מנהלים חברה גלובלית שיש בה 70 איש, ב-30 מדינות, לא רק באירופה, ומצטרפים אלינו כל הזמן שותפים חדשים, גם מישראל, לא רק מישראל, ואנחנו נשמח כחלק מהארגון של לשכת טכנולוגיות המידע, להזמין אתכם לוובינרים נוספים, כדי להעמיק את הידע שלכם בתחומים שקשורים לעולם היזמות, ולחלוק איתכם מהניסיון שלנו. אני ממש מודה לכם על ההשתתפות, ומודה לבועז בעיקר על הארגון, כפי שהוא יודע לעשות את זה בצורה מאוד מקצועית, ועל ההזדמנות שהוא נתן לנו בעצם להביא לידי ביטוי את הנושא הזה של ההרצאה עבורכם. תודה רבה, בועז. קובי, תודה רבה לכם. מיכאל, קובי, תודה רבה לכל המשתתפים, ונתראה במפגשים הבאים שלנו, שיהיה לנו המשך ערב שקט. תודה רבה. ויחד ננצח, כמו שאומרים. חשוב. להתראות, תודה רבה.